דוגמה נוספת לחישוב שטחים בעזרת אינטגרל מסוים. אז חישוב שטחים בעזרת אינטגרל מסוים. הקבוצה שלי כבר ראו את זה בהרצאה, אז בסדר, אתם אמורים לראות את זה אחרי שראיתם הרצאה בנושא. אז לגרף הפונקציה, תרגיל, לגרף הפונקציה y שווה ל-x בשישית, העבירו משיק בנקודה מסוימת ברביע הראשון. העבירו משיק בנקודה מסוימת ברביע הראשון. השטח הכלוא בין הגרף הנ"ל למשיק ולציר y הוא 12. מצאו את נקודת ההשקה. אוקיי, אז קודם כל נקודת ההשקה חייבת להיות מהצורה t, t בשלישית, כי היא נמצאת על הפונקציה, על גרף הפונקציה. אז אנחנו כבר יודעים, כי אנחנו הזכרנו את זה גם בסרטון הקודם וגם בכיתה, שהמשוואה של המשיק היא y מינוס t בשלישית שווה ל-y תג t כפול x מינוס t, כן, הנקודה היא t וה-y שלו t בשלישית, y תג t זה 3 t בריבוע, כלומר y שווה ל-3 t בריבוע x מינוס 3t בשלישית פלוס t בשלישית זה מינוס 2t בשלישית. אז זאת משוואת המשיק, אנחנו יודעים שהאינטגרל משוואת המשיק בין 0 ל-t, כי אנחנו מציר y, אז אנחנו מ-x שווה 0 עד x שווה t. האינטגרל בין 0 ל-t של הפונקציה פחות המשיק שלוש t בריבוע x מינוס שני t בשלישית dx בעצם שווה 12. אז בואו נחשב את האינטגרל x בריבוע חלקי 4. אני מציבה 0 זה מתאפס, לכן אני כבר ישר אציב t, אז t ברביעית חלקי 4 מינוס 3 t בשלישית חלקי 3 יש לנו t, t בש... זה t בריבוע כפול x בריבוע חלקי 2, אז זה 3, t בריבוע כפול x בריבוע חלקי 2, שזה t ברביעית חלקי 2, ועוד, כי זה מינוס מינוס, 2t ברביעית כפול, t בשלישית כפול אינטגרל של 1 לפי x שזה x, יש לנו מינוס 2t בשלישית x, זה מינוס 2t ברביעית, אז מינוס מינוס זה פלוס, אז פלוס 2t ברביעית שווה 12. אוקיי, אז בואו נעשה מכנה משותף. t ברביעית, פה אני מכפילה ב-2, מינוס 6t ברביעית, פה אני מכפילה ב-4, פלוס 8t ברביעית, נחלק ל-4 שווה 12, אז מה יש לנו פה? מינוס 7 פלוס 8 זה t ברביעית, נכון?
לא, סליחה, מינוס 5 פלוס 8 זה של... t ברביעית, מינוס 50 זה מינוס 5t, פלוס 8t זה 3 t ברביעית, 3 t ברביעית, חלקי 4 שווה ל-12, חלק ב-3 מקבל 4, מכפיל ב-4 מקבל 16. t ברביעית שווה 16, ובגלל שאנחנו ברביע הראשון, t שווה 2. הצלחנו לעשות את השוק הזה.